is approaching your position. Move to the safe zone. Located bounty contract. Radar bounty contract. Enemy shoulder incoming. איזה הצעקה מעצבנת, כוסימה שלהם. וואי, ממש. עשית לי חור במוח. אין שם? מק 10 אג'נדרי, מה הייתי צריך לדבר לזה? נייס. וואי, אלוהים, ליאור. הבנת אותי, לא הבנתי מי יורה עליו. כן, גם עליו יורה כל הזמן. זה אינסטינקט, אני רואה מישהו אני יורה. נו, זה אינסטינקט טוב, אחי. בוא, בוא נתקדם שם. לא ראיתי את השם שלו, היה בדיוק בזווית שראיתי רק את הרגליים. תסתכל במפה. מספיק. פלנטינג קליימור! נו, גנבתם לי את הארמורים? בלי ארמור עדיין, יש זמנים. זה ארמורים, גם לנו אין. ואלי יש מלא. תמיד יש לי הכל. זה פתח לזה שלוש. הכל יש לי. אתה צריך, אחי. פאונד סום סמול קליבר. מקום חר, אין פה כלום. מרטין סנייפר רייפל. או, אוקיי. אני לא מאמין, הם הביאו פה לודאוט אצלי. כן, כן, כאן. אחד דאון. אלה, יש מישהו דוחף עליך. עוד מישהו בלי לודאות, אתה לא מאמין. אני עושה סרף. כן, רק תהיה לך תמוז בשביל זה. ענק. נו, שיתים כבר את הנשק הזה. דפקתי להם ריסוס. תיזהרו להם, הם יביאו את הלודאות, הם יביאו את הלודאות, עכשיו יש להם נשקים. כן. הם הלך למוצא. בתוך הבית, בתוך הבית, בתוך הבית שלי. דאון. עם בחור. איפה, איפה ליאור? הם על החנות, על החנות. קרק. אחד דאון. טוב ירדן. פינשתי. אין לי מישהו רץ שמאלה, מהשילום שלך שמאלה. גם זה באוויר. אני גם לא, כי הם לקחו גוסט, איפה הם? איפה הם? ברח. התקדמו, התקדמו, התקדמו קדימה. תמשיכו לרוץ. התקדמו, זה אחד, זה אחד. נכונה. לא, הם חוזרים, הם חוזרים. קונטקט, קונטקט. פה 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 אצלי. דאון. עבדתי. יש עוד אחד? איפה הוא? איפה הוא? נדחה איפה שהוא, אלי. לא? פה, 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 אצלי למעלה. כאן. מובמנט! הוא רץ. פה למעלה. מובמנט! ממנו הוא צונח עלייך? אחד צונח עלייך? דאון? השני פה איפה שהוא. הנה, על הגג. אני עולה. קיבלתי קיל קונפרם? טיים פה על הגג. בקומה שנייה או משהו בסגנון. לא מאמין, הוא מה? הם שניהם שם, ירדן. בתוך החדר הקטן. בתוך החדר הקטן, כן. הבנתי, בני זונות. הוא מהיר אותו, למה ברחת?
אני לא ברחתי, הייתי מתחתיך כל הזמן. ליאור, ליאור, איתי. פה בפנים. ראית? כנס, כנס, אחד מהם תחת החוצה, אחד מהם תחת החוצה. איך עבור לידי? פה לידי? לא מאמין, תרים אותי, תרים אותי. טוב, ליאור, ראיתי. איפה, איפה, איפה? הוא רץ, הוא רץ, הוא רץ. פינשת את הראשה? כן, כן, פינשתי אותו. הוא רץ כמול, הנה, נו. בדיוק, אתה חושב לסימן. אני רץ אחריו. בסדר, אני... פה בפנים, פה. דאון? הנה, נו עוד אחד נחת, קוסמק, הם כל פעם נוחתים. אין לי ארמו. הם נוחתים על הגופות שלהם גם, אז הם עדיין עם הנשקים שלהם. פה. אתה איתי ליאו? כן, ראיתי מישהו על הגג. הנה, זיהיתי, זיהיתי בחנות. בלודות, הם בלודות. טקטיקל גרנייט פה. יש מישהו מעלינו עדיין, אבל. יש לו מישהו משמאל, משמאל, משמאל. יש לו. מרים אותו. פנש, פנש, פנש. ירדן, פנש. דאון? עוד אחד נוח. תפנשתי גם את השני, תפנשתי את השני, תפנשתי את השני. רוצה סטר? אני בא, אני בא, אני בא, אני בא. פינשתי, ראיתם עוד אחד אחת? הוא נחת על הלודות שלו. אני מסתכל מסביב, לא רואה. אצלי בני פה. דאון, פינשתי את כולם, זהו. כולם מתים, נגמר. תקשיב, כמות הפעמים שהם מסלחו לודות, יש לנו פה נצחים לכל המשחק נראה לי. יש לי... לא צריך, יש את הלודאוט שלי ואני בגוסט. אף אחד מכם לא בגוסט. אני גם אקח בגוסט. בלודאוט שאני אלך לשם. סלף. תקנו מסכות. NDMR גם? יש פה כדורים. תקנה קופסת כדורים. תקנה קופסת כדורים. כן. קניתי קופסת כדורים, תקנו סלף. אין לי כסף לארמורים. יש לי סלף, יש לי מסכה. כך ליאור. קניתי קופסת כדורים. יכולתי לנו UAV. יאללה, אני צריך את הלודות שלי אבל. צריך את הגליל. כן, אני צריך את הגוף. אבל אורבים על הלודות, לא? כן? לא נראה לי. כן, כן, כן. מישהו הוריד אותי, מישהו הוריד אותי שם עם DMR. עכשיו בא אותי אחרי שתי יריות. נורק הוריד, הנה ראיתי אותו. הוא שם. אני לא מזה, נראה לי לוקח את הרגע. בהצלחה. לקחתי. מישהו נחת אצלי. הנה, הוא אצלי, על הגג. מה? אני רואה אותו בארביט. כן. שומע אותו. עוד אחד. על הגג, על הגג. מעבר לגג. כן, אצלי. הוא לא על הגג, הוא אצלי. פינשתי. הנה, זהו, נקי בינתיים. יש אנשים מעלינו אבל. ראיתם פה? הנה, נביא איתו. הוא בורח אבל. בוא, בוא נעלה קורה למעלה. נעלה, בוא נעלה. הכי גבוה שאנחנו יכולים. אי אפשר לעזור. יש לי גם ריקון דרון. זהו. כן, יש לי גם ריקון דרון, במקרה שנצטרך. גרתי פה הכל. לפעמים כולם נלחמים שם, אני שומע אנשים מתים. טוב, צריך להגיע דיקון זון. יאללה, עוד שישה אנשים. עולים לזוז, צריכים לזוז, תקשיבו, אנחנו נכנסים. יש שתי קבוצות. יש שלושה קבוצות, יש מישהו סולו. בוא נתחיל לראות, אנחנו נמות. הנה, הנה, הנה. פאק, בן זונה. בדיוק הרבה פינה שם. מאיפה, מהחצר?
Doma, min. Ne, ne, oh, po, na kaskan. Oh. בחנות שם, בחנות. וואי, ומהגג, מהגג יש מנסים, זהו. מהגג של הבניין הגבוה. שיט, מכל, כן, כן. שם. איך אתה נוחת למטה? מהכן הנחה למטה, שם. כן, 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 תעמדו פה. נשמח לאיזה שיר. יופי, יש פה ליאו. יש לי שידים, עוצר. תודה רבה. איך מסכה פה? מישהו עלה לי, זה לא. הוא מעליי. קופץ, קופץ על חיילי. פאק, מישהו עלה. מעליך דאון, מישהו נוחת עלינו. מכורנו, מכורנו, אלי, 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 אלי. תוריד, תוריד. טוב, עוד אחד, עוד אחד פה, עוד אחד פה. קראתי אותו? קראתי אותו? ניזי! עזיתי סלף! יפה, יפה. היי, ירדן, אני ראיתי אותו, לא מספיק להוריץ, לא הספקתי להוריץ לנהל את שם ביחד. כל כך הרבה כדורים. איזה משוגע זה היה. לפחות הורדתי את הראשון. וואי, איזה שבאת. אני לא הבנתי איפה ליאור היה כל הזמן הזה, אחי. הרגשתי ש... אני הייתי בטוח שיורים עליו מהכיוון של ה... הדיפון, כי מישהו ירם בי מאחורה. ולא יודע, כנראה שהוא לא ירם בי מאחורה, אבל הוא ירם בי מהכלא. כל מה היו על הכלא, אה? כן. איך המרק? זה כיף, עשה לי את זה עם... חיים. עם המסכה על הפרצוף. אוי, לא. רק בסוף. תראה את ירדן, 11 קילים. וואו.